היוטיוב. היום אני אראה לכם וגם אלמד אתכם איך להפיל אתר בשניות. כמה שניות, רבע שעה, נפיל אתר. קודם כל נכנסים להפעלה, כאן, להפעלה כאילו. איזה הפעלה? זה. קיצר, נכנסים לזה, כותבים שם CMD, Enter, זה סלם לזה. עכשיו צריכים לכתוב פינג רווח, ועכשיו את השם של הזה. עכשיו נפיל אתר פשוט קטן. בואו ניכנס לאינטרנט, אני כבר אחזור אליכם. טוב, אז חזרתי. מה נשמע? סתם. הנה, עכשיו נכתוב סתם אתר, נכתוב פקודות לאדמין. כאן. פקודות לאדמין. למרות שאני לא משחק קונטר, אני שונא קונטר, אני אוהב קומבט. כנס לזה. רואים? קצת הפלתי אותו מקודם. עכשיו, הנה האתר שלו. נעשה ככה. עכשיו כותבים את השם שלו, את זה למשל. את זה מה שעכשיו הקפתי, סימנתי, נרשום את זה דקה. לא לעשות העתק הדבק, כי זה יעשה לכם את זה למשל. תראו, אתם מעתיקים את זה, זה יעשה לכם כזה דבר. ובלי זה צריכים. רואים? אז תעשו ככה. הנה, בואו נרשום את זה, לא כל כך הרבה. צריכים להעתיק את זה מדויק, אם לא, אם יהיה עוד אתר כזה, אי אפשר להפיל את גוגל למשל, אי אפשר. קשה מאוד להפיל את גוגל. אולי כל העולם רק יצטרך להפיל את גוגל. גוגל זה קשה מאוד להפיל, אי אפשר כמעט. זה אתר ממש חזק. אף אחד לא הצליח כמעט לבד. הנה רשמנו, Enter. הנה ה-IP של זה שלו. עכשיו כותבים ככה, פינג ואז רווח, חיסור כזה, שזה לא חיסור, ואז T, חיסור ו-L, ואז עושים כמה פינגים שאתם רוצים. כתוב 1000, נעשה 10,000, שיתקע לו ממש, שיפול לו כל. עכשיו צריכים להעתיק את ה-IP, זה שם שבסוגריים למעלה, 212.145.3.70, ועכשיו עושים Enter, והנה עכשיו אתם רואים זה מפיל לאט לאט את האתר. כאן עוד מעט זה יעשה לכם יותר מהירות. הנה רואים, זה עכשיו עושה לכם רבע שעה, 30 דקות נפל אז זה כל המודים שהוא עשה, מסכן הילד, כמו שהוא עשה, נפל. טוב, עד לכאן המדריך, תגיבו בבקשה.
ביי ביי.